שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעורים קודמים למדנו מה זה מרחב עצמי וריבוי גיאומטרי של ערך עצמי. בשיעור הזה סוף סוף נכיר משפט שיקדם אותנו לקראת המטרה, מציאת בסיס המורכב כולו מוקטורים עצמיים. למה? נכון, ללחסון. אז בואו נתחיל. נזכר בתיאוריה, V מרחב וקטורי מעל לשדה F, T מביא ל-V אופרטור ליניארי. V שונה מ-0 ב-V נקרא וקטור עצמי של T. אם קיים סקלר למדה ב-F, כך ש-TV שווה למדה V. הסקלר למדה נקרא ערך עצמי של T המתאים ל-V. והנה כל מיני משפטים והגדרות נוספות שכבר ראינו. T נקרא לחסין, כמובן שאנחנו אומרים לחסין זה תמיד לחסין מעל F. אם קיים ל-V בסיס B, כך ש-T לפי B אלכסונית. T לחסין אם ורק אם קיים ל-V בסיס B המורכב כולו מוקטורים עצמיים של T. שימו לב להבדל, זאת ההגדרה. לחסין אפשר למצוא בסיס שהמייצג את אלכסונית. זה קורה אם ורק אם אפשר למצוא בסיס שמורכב כולו מוקטורים עצמיים של T. ולכן הבעיה של מציאת מטריצה מייצגת אלכסונית הפכה להיות בעיה של מציאת בסיס של וקטורים עצמיים. ולשם אנחנו חותרים להגיע. היום נלמד משפט שיקדם אותנו לשם. עבור ערך עצמי למדה, הגדרנו את V למדה ככל הוקטורים מהצורה TV שווה למדה V, ראינו שלכל הוקטורים העצמיים כולל וקטור האפס, והוא נקרא המרחב העצמי של למדה והוא תת מרחב של V. ראינו שלמדה שווה 0 הוא ערך עצמי של T אם ורק אם T לא הפיך, ראינו שהמרחב העצמי של למדה שווה 0 הוא הגרעין של T, ומימד המרחב העצמי של למדה נקרא הריבוי הגיאומטרי של למדה. הריבוי הגיאומטרי של למדה אומר כמה וקטורים עצמיים בלתי תלויים, מקסימום למדה תורם לבסיס המבוקש. אז כאמור, בשיעור הזה נלמד משפט שיקדם אותנו מאוד לקראת מציאת הבסיס. אבל קודם קצת מוטיבציה. אתה אוהב מוטיבציה? גם אני, כי המוטיבציה תראה לנו למה בעצם המשפט שנלמד עכשיו כל כך חשוב לנו ומה הכוח שלו. אז בואו נראה. אז נתחיל בהקדמה הבאה. אנחנו מחפשים לייצג אופרטור ליניארי T עם מטריצה אלכסונית. כאמור, אפשר לעשות את זה אם ורק אם יש ל-V בסיס שמורכב כולו מוקטורים עצמיים של T. אז עכשיו אנחנו ממוקדים במציאת בסיס של וקטורים עצמיים. איך נעשה את זה? אז כבר ראינו שלכל ערך עצמי למדה יש מרחב עצמי. כלומר, מצאתי ערך עצמי למדה, אני אמצא את המרחב העצמי, יש לי מרחב וקטורי. למרחב וקטורי אני יכולה לקחת בסיס. כמה וקטורים יהיו לי בבסיס? זה בדיוק הריבוי הגיאומטרי של למדה. הוא מצביע על מספר הוקטורים שלמדה יתרום לבסיס שאנחנו מחפשים. עכשיו, אם כך, האם פתרנו את הבעיה? נמצא ערכים עצמיים. לכל מרחב עצמי נמצא בסיס למרחב העצמי. יהיה לנו קבוצה בתל, קבוצה בתל, קבוצה בתל. יהיה לנו בסיס שמורכב מוקטורים עצמיים. נשמע פתרון מעולה, אבל הנה שאלה. אם ניקח, נניח שנעשה את זה, ניקח בסיס לכל מרחב עצמי, ונאחד אותם לקבוצה אחת גדולה. אני שואלת, האם בהכרח נקבל קבוצה בלתי תלויה ליניארית שתוכל להיות הבסיס שלנו? לא לשכוח, בסיס היא קבוצה פורסת את המרחב ובלתי תלויה. אז אם אני אאחד את הכל ביחד, האם מובטחת לי קבוצה בלתי תלויה? מה אתה אומר? איחוד בתל לא בהכרח בתל. נכון, ראינו בעבר שאיחוד של קבוצות בלתי תלויות הוא לא בהכרח קבוצה בלתי תלויה. זוכרים את זה? בואו אני אזכיר לכם. הנה דוגמה. בואו ניקח קבוצה בלתי תלויה ב-R4, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0. איך אני יודעת שהיא תלויה? שני וקטורים לא פרופורציונליים. בואו ניקח עוד קבוצה כזו ב-R4. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 3, 4. שניים לא פרופורציונליים, בלתי תלויים. קבוצה בתל, קבוצה בתל. נאחד אותם ביחד, נקבל 4 וקטורים בלתי תלויים ב-R4. כן? בלתי תלויים? לא בהכרח. בואו תראו מה אנחנו מקבלים. אם נאחד את הקבוצות, את 3, 4, 3, 4, אני אוכל לכתוב בתור 1, 2, 3, 4 ועוד
פעמיים 1, 0, 0, 0, ועוד פעמיים 0, 1, 0, 0, ולכן ארבעת הוקטורים ששמנו ביחד הפכו להיות קבוצה תלויה. איחוד בטל, לא בהכרח בטל. אוף, זה מרגיז? נכון, זה קצת מרגיז, אבל אל דאגה. יש לנו פתרון. מהו הפתרון? זה בדיוק המשפט שאנחנו נציג עכשיו. והנה המשפט שלנו. V מרחב וקטורי מעל לשדה F, T מביא ל-V, אופרטור ליניארי. אזי, וקטורים עצמיים השייכים לערכים עצמיים שונים, הם בלתי תלויים ליניארית. כלומר, אם המשפט הזה אומר שאם אכן נאחד בסיסים של מרחבים עצמיים של ערכים עצמיים שונים, האיחוד יהיה קבוצה בלתי תלויה, כי וקטורים עצמיים השייכים לערכים עצמיים שונים, הם בלתי תלויים ליניארית. שימו לב, ההוכחה שלנו תהיה בנויה משני שלבים. בשלב הראשון אנחנו נוכיח באינדוקציה על K, שזה מספר הערכים העצמיים השונים שיש ל-T, אנחנו נוכיח באינדוקציה כאשר לכל ערך עצמי ניקח וקטור עצמי אחד בודד. ערך עצמי עם וקטור אחד, ערך עצמי עם וקטור אחד, עדיין לא לוקחים בסיסים למרחבים העצמיים. נראה שהקבוצה הזו בלתי תלויה ליניארית. בשלב השני אנחנו נוכיח כאשר לכל ערך עצמי ניקח בסיס עבור המרחב העצמי. ערך עצמי עם בסיס, ערך עצמי עם בסיס, ואז נאחד את כל הבסיסים ונראה שמקבלים קבוצה בטל. כמובן, בשביל להוכיח את שלב ב' נצטרך את שלב א', לכן שני שלבים להוכחה. זהירות, טיפונת ארוכה, אבל לא נורא. אז הנה נתחיל את ההוכחה לשלב א'. אנחנו לוקחים למדה 1, למדה 2 עד למדה K, ערכים עצמיים שונים של T, ואנחנו עם וקטורים עצמיים V1, V2 עד VK בהתאמה. כלומר, T VJ שווה למדה J VJ לכל J ששווה 1 עד K. לכל ערך עצמי לוקחים וקטור עצמי אחד. ומה הם הערכים העצמיים? הם שונים. למדה 1 ששונה מלמדה 2 ולמדה 2 ששונה מכל שאר הלמדות וכן הלאה. עכשיו אנחנו נוכיח באינדוקציה על K שהקבוצה V1, V2 עד VK בלתי תלויה ליניארית. יש לי רק ערך עצמי אחד עם וקטור אחד, הם בטל. שני ערכים עצמיים שונים ושני וקטורים עצמיים שונים, אחד לכל אחד, קבוצה בטל, וכן הלאה. את זה מוכיחים באינדוקציה. אז הנה הנתונים שלנו, הערכים העצמיים תמיד נמצאים ב-F, כמובן לוקחים וקטור עצמי אחד בהתאמה לכל ערך עצמי, הם מקיימים T ו-J זה למדה J ו-J בגלל היותם וקטורים עצמיים, ואנחנו מנסים להוכיח באינדוקציה על K שהקבוצה בלתי תלויה ליניארית. אז נתחיל מבסיס האינדוקציה, K שווה ל-1. צריך להוכיח V1 בלתי תלויה ליניארית. הוקטור V1 הוא וקטור עצמי של T, מה אנחנו יודעים על וקטורים עצמיים? נכון, וקטורים עצמיים הם שונים מ-0, לכן קבוצה שמכילה וקטור אחד והוא לא וקטור 0 היא בלתי תלויה. סיימנו את בסיס האינדוקציה. הקבוצה הזו באמת בלתי תלויה ליניארית. עכשיו צריכים להוכיח את הוכחת האינדוקציה. כדי שנוכל להבין אותה ויהיה לנו קל יותר להבין אותה, בואו נתחיל מהמקרה K שווה 2. עוד בסיס אינדוקציה נוסף. לא צריך, אנחנו עושים את זה רק כדי להבין את שלבי ההוכחה במקרה הכללי. אז מה יש לנו? מאחר ו-K שווה 2, יש לנו שני ערכים עצמיים שונים, כלומר למדה 1 שונה מלמדה 2, ומה אנחנו רוצים להוכיח? רוצים להוכיח שהקבוצה V1 ו-2 בלתי תלויה ליניארית. איך מוכיחים בלתי תלוי ליניארית? לפי הגדרה. ניקח שני סקלרים, אלפא 1, אלפא 2 בשדה, כך שאלפא 1 V1 ועוד אלפא 2 V2 שווה ל-0, ואנחנו רוצים להוכיח שאלפא 1 ואלפא 2 שניהם שווים ל-0. אז יש לנו שאלפא 1 V1 ועוד אלפא 2 V2 שווה ל-0, ואנחנו נפעיל T על השוויון המקורי הזה, על השוויון הזה. נפעיל T, מה נקבל? T של אלפא 1 V1 ועוד אלפא 2 V2 שווה ל-T של 0, אבל T של 0 שווה ל-0 כי T ליניארית. אבל מליניאריות של T אני גם יכולה לפתוח סכומים ולהוציא סקלרים. כלומר נקבל
אלפא 1 טבעי 1 ועוד אלפא 2 טבעי 2 שווה ל-0. בואו נעביר את כל זה לשקף הבא. שוב מזכירה, למדה 1 שונה מלמדה 2, אנחנו מוכיחים V1 V2 בטל, כשאלפא 1 אלפא 2 הם הסקלרים ב-F שנותנים לנו את השוויון הזה, כשכותבים לנו את הצירוף הליניארי של וקטור ה-0. הפעלנו T על השוויון הזה, וכאמור, מליניאריות קיבלנו. אלפא 1 טבעי 1 ועוד אלפא 2 טבעי 2 שווה 0. את כל זה ראינו לפני רגע. עכשיו נמשיך. מה אנחנו נעשה עכשיו? אמרנו ש-V1 ו-2 הם וקטורים עצמיים של למדה 1 ולמדה 2 בהתאמה, ולכן נוכל להציב את התמונות, כי אנחנו יודעים למה זה שווה. אני יודעת מה זה TV1. TV1 זה למדה 1 V1, נציב. TV2 זה למדה 2 V2, נציב. לכן השוויון הזה, אחרי ההצבה, הפך לשוויון הזה. נסמן אותו במספר 1, עוד רגע נחזור אליו. מאחר ולמדה 1 ולמדה 2 שונים, הם לא יכולים להיות שניהם 0. יש לי שני מספרים, שונים זה מזה. אולי אחד מהם 0, אבל לא שניהם. אז בואו ניקח אחד מהם שהוא לא 0, נניח שזה למדה 1, ונכפול את השוויון המקורי שלנו. אלפא 1 V1 ועוד אלפא 2 V2 שווה 0. זה היה הנתון. הנה הוא פה. פעם אחת הפעלנו T, קיבלנו את זה. בפעם השנייה אנחנו כופלים את השוויון הזה, בלמדה 1 שהוא לא 0. אנחנו לא רוצים לכפול ב-0 ולאפס את הכל. מה נקבל? אלפא 1, כפלנו בלמדה 1, וגם פה כפלנו בלמדה 1. אז אלפא 1, למדה 1, V1, ועוד אלפא 2, למדה 1, V2. צבעתי לכם את הלמדה 1 באדום, שלא תתבלבלו עם הלמדות שיש פה, כי פה יש לי למדה 1 ולמדה 2. כדי שלא נתבלבל, הדגשתי את זה באדום. טוב, מה נעשה עכשיו? את השוויון הזה סימנו ב2. יש לנו פה שני שוויונות מאוד מאוד דומים, אבל לא אותו דבר. מה אנחנו נעשה עכשיו? נחסיר מ1 את 2. ניקח את הראשון פחות השני. מה יהיה לנו כאן? שימו לב שהאיברים השווים מצטמצמים. כאן יש לי אלפא 1 למדה 1 V1 וגם פה אלפא 1 למדה 1 V1. כשאני מחסרת הם נופלים. מה יישאר לי? זה מה שכתוב כאן פחות מה שכתוב כאן. בואו נכתוב את זה. אלפא 2 למדה 2 V2 פחות אלפא 2 למדה 1 V2 שווה 0. טוב, עכשיו רק חשבונות פשוטים. דבר הבא, נכנס איברים דומים, שימו לב, אלפא 2 נמצא פה ונמצא פה. V2 נמצא פה, נמצא פה. נוציא אותה מחוץ לסוגריים. אלפא 2 V2, מה יישאר בתוך הסוגריים? למדה 2 מפה פחות למדה 1 מכאן. זה מה שקיבלנו. עכשיו, שימו לב, יש לי כאן סקלר, למדה 2 מינוס למדה 1 כפול אלפא 2, זה הסקלר שלי, כפול הוקטור V2 שווה 0. אבל רגע, סקלר כפול וקטור שווה 0, ואני יודעת ש-V2 הוא וקטור עצמי, לכן הוא שונה מ-0. אז אם הוקטור לא 0, הסקלר חייב להיות 0. סקלר כפול וקטור שווה 0, או הסקלר 0, או הוקטור 0. הוקטור בטוח לא 0, זה וקטור עצמי. אין ברירה, הסקלר חייב להיות 0. זה הסקלר שלנו, והוא שווה ל-0. אבל רגע, יש לי פה מכפלה של שני מספרים ששווה ל-0, כשאני יודעת בוודאות שהמספר הראשון, למדה 2 פחות למדה 1, הוא לא 0, כי הרי למדה 2 שונה מלמדה 1. ולכן אין ברירה, אלפא 2 חייב להיות 0. אז מתוך שני הסקלרים, אלפא 1 ואלפא 2, שאני צריכה להוכיח שהם 0, כבר הוכחתי שאלפא 2 הוא 0. מה אני אעשה? נציב אותו חזרה פה. בואו נציב אותו בשוויון ונקבל, אם אלפא 2 הוא 0, נשאר אלפא 1 V1 שווה 0. אבל רגע, מי זה V1? V1 הוא וקטור עצמי של למדה 1, ולכן V1 שונה מ-0. סקלר כפול וקטור שווה 0, הוקטור לא 0, מה נשאר? הסקלר 0. זהו, הצלחנו להוכיח שאלפא 1 ואלפא 2 הם 0. עכשיו אנחנו עוברים להנחת האינדוקציה. מזכירה לכם, הערכים העצמיים כולם בשדה. הוקטורים הם וקטורים עצמיים ומקיימים T ו-J שווה למדה J ו-J. והנה הנחת האינדוקציה. יש לנו K מינוס 1 ערכים עצמיים שונים זה מזה. אז הוקטורים העצמיים המתאימים V1, V2 ו-K מינוס 1 בהתאמה הם בלתי תלויים ליניארית.
זו הנחת האינדוקציה. עבור K מינוס 1 ערכים עצמיים שונים, יש לי K מינוס 1 וקטורים עצמיים בלתי תלויים, בתנאי שכל אחד שייך לערך עצמי אחר. עכשיו, הנה הוכחת האינדוקציה. מה צריך להוכיח? עכשיו אני לוקחת K ערכים עצמיים שונים, V1 עד VK יהיו הוקטורים עצמיים בהתאמה, V1 ללמדה 1, V2 ללמדה 2, VK ללמדה K, ומה אני רוצה להוכיח? שהם בלתי תלויים לינארית. איך מוכיחים? נו טוב, ניקח סקלרים, לפי ההגדרה, אלפא 1, אלפא 2 עד אלפא K בשדה, כך שהצירוף הליניארי שלהם שווה ל-0, אלפא 1 V1 ועוד אלפא K VK שווה 0, ונוכיח שכל הסקלרים שווים ל-0. הרעיון עכשיו יהיה מאוד דומה למה שעשינו עבור המקרה K שווה 2. זוכרים מה היה הצעד הראשון? נכון, להפעיל T על השוויון המקורי. בואו נפעיל T, הנה השוויון, נפעיל עליו T, T של אגף 1 שווה ל-T של 0 שווה 0. נשתמש בליניאריות של T, נוכל לפתוח סכומים ולהוציא סקלרים. נקבל אלפא 1 TV1 ועוד אלפא 2 TV2 ועוד אלפא K מינוס 1 TVK מינוס 1 ועוד אלפא K TVK שווה 0. שוב, כל הלמדות שונות, הביאים וקטורים עצמיים בהתאמה, מנסים להוכיח שהם בלתי תלויים. אנחנו בשלב שקיבלנו את השוויון הזה ששווה ל-0. ואנחנו יודעים שה-VJ הם וקטורים עצמיים של הלמדה J. ולכן, מאחר ואלה וקטורים עצמיים, אני יודעת למה שווה TV1, אני יודעת למה שווה TV2 וכן הלאה. מה עושים עכשיו? נכון, מציבים. בואו נציב. TV1 זה למדה 1 V1, TV2 זה למדה 2 V2, והאחרון TVK זה למדה K VK. כל זה כמובן שווה ל-0. זוכרים מה היה השלב הבא? יש לנו פה לפחות שני ערכים עצמיים שונים. ואם יש לנו לפחות שני ערכים עצמיים שונים, לפחות אחד מהם הוא לא ערך עצמי 0. נניח שזה הראשון, שהוא שונה מ-0, ונכפול את השוויון המקורי. לא רשום לי פה, אתם זוכרים אותו, אלפא 1 V1 ועוד אלפא K VK שווה 0, כופלים אותו בלמדה 1 ששונה מ-0. הנה מה אנחנו מקבלים. זה השוויון המקורי, והנה כפלנו בלמדה 1. כפלנו בלמדה 1, הנה הוא. כפלנו בלמדה 1, הנה הוא. כפלנו בלמדה 1, הנה הוא. וכמובן, כפלנו בלמדה 1, נשארנו עם 0. מה עושים עכשיו? זוכרים את השלב הבא, ממש אותם שלבים. עכשיו נחסיר מ-1 את 2. ניקח את השוויון הראשון, פחות השוויון השני. כמובן שיש לנו איברים שווים. אלפא 1 למדה 1 V1, אלפא 1 למדה 1 V1. שניהם מצטמצמים, כל השאר נשאר. אני אכתוב קודם את הראשון, פחות האיברים בשוויון השני. והנה מה מקבלים. אלה הראשונים עם סימן פלוס, וזה מה שהיה לי מהשוויון השני עם מינוסים. השלב הבא, לכנס איברים דומים. בואו נכנס איברים דומים, ושוב תסתכלו. יש לי כאן אלפא 2 V2, וכשאני מסתכלת אלה עם המינוס, אלפא 2 V2, יוצא מחוץ לסוגריים. בואו נראה את האחרון, אלפא K VK, וגם פה באחרון, אלפא K VK. הלמדות נשארו בתוך הסוגריים. וככה זה נראה. למדה 2 מינוס למדה 1, אלפא 2 V2, כי האיברים האלה כבר נפלו, והאחרון כמובן יהיה למדה K מינוס למדה 1, אלפא K VK. כל זה שווה ל-0. בואו נעתיק לנו את זה לתחילת השקף, הגענו עד לכאן. עכשיו שימו לב מה קיבלנו. קיבלנו פה צירוף ליניארי של V2 עד VK ששווה ל-0. זה צירוף ליניארי של K מינוס 1 וקטורים עצמיים השייכים ל-K מינוס 1 ערכים עצמיים שונים, למדה 2 עד למדה K, אלו K מינוס 1 ערכים עצמיים שונים. למה K מינוס 1? כי למדה 1 איננו פה. למה K מינוס 1 וקטורים עצמיים? כי V1 איננו.
לכן אני יכולה להשתמש בהנחת האינדוקציה. מה אמרה הנחת האינדוקציה? הנחת האינדוקציה אמרה שהקבוצה הזאת בלתי תלויה ליניארית. ולכן אם יש לי צירוף ליניארי של k-1 וקטורים עצמיים בלתי תלויים, המקדמים הם 0. כלומר, הנה המקדם, אלפא 2, למדה 2 מינוס למדה 1 כפול אלפא 2 צריך להיות 0. למדה k-1 מינוס למדה 1 אלפא k-1 צריך להיות 0. וגם האחרון, למדה k מינוס למדה 1 אלפא k צריך להיות 0. בואו נכתוב את זה. כל המקדמים הם 0. אבל רגע, מה אנחנו יודעים על למדה 2 פחות למדה 1? זה לא 0, כי הלמדות שונות. גם זה לא 0 כי הלמדות שונות, וגם זה לא 0 כי הלמדות שונות. ולכן אין ברירה. מאחר והלמדות שונות זו מזו, אין ברירה, האלפות חייבות להיות 0. מכאן אלפא 2 0, מכאן אלפא k מינוס 1 0, מכאן אלפא k שווה ל-0. מה נעשה עכשיו? נכון, נציב את הכל בשוויון. הנה השוויון המקורי, אני מזכירה לכם כי כבר מזמן לא ראינו אותו. הצירוף הליניארי של v1 עד vk ששווה ל-0. בשלב הזה גילינו בהכרח שאלפא 2 עד אלפא k הם 0. אלפא 2 עד אלפא k הם 0. בואו נציב את זה. זהו. כל מה שכתוב פה הוא 0. עם מה נשארנו? אלפא 1 v1. ולכן נשארנו עם אלפא 1 v1 ששווה ל-0. ושוב, v1 וקטור עצמי שונה מ-0, אין ברירה. לכן אלפא 1 שווה ל-0, וזה מסיים לנו את ההוכחה של שלב א' בלבד. לכן סיימנו להוכיח שלב א', נעבור לשלב ב'. אז הנה שלב ב', מה אנחנו עושים עכשיו? עכשיו לכל ערך עצמי ניקח בסיס למרחב העצמי, ולכן למדה 1 עד למדה k, כל הערכים העצמיים השונים של t, אנחנו כבר יודעים, לא משנה כמה תיתנו לי, כל עוד לקחתי וקטור אחד, זה עובד. אני עכשיו רוצה בסיס למרחב העצמי, לכן לא משנה כרגע כמה יש לנו k ערכים עצמיים שונים, ניקח את כולם. ועכשיו ניקח בסיס לכל מרחב עצמי. אז בואו נסמן ב-M1 את הריבוי הגיאומטרי של למדה 1. כלומר, זה המימד של V למדה 1. המימד הוא M1, לכן יש ל-V למדה 1, M1 וקטורים עצמיים בלתי תלויים ליניארית בבסיס. בואו נסמן אותם. V1-1, V1-2, V1, M1. שימו לב לסימון. האינדקס הראשון הוא של הלמדה. אנחנו עם הערכים עצמיים, למדה 1 עד למדה k. אז הערך העצמי הראשון, למדה 1. האינדקס הראשון, 1, 1, 1 של למדה 1. האינדקס השני, אנחנו סופרים את הוקטורים בבסיס. הנה הוקטור הראשון, הנה הוקטור השני, והנה הוקטור ה-M1. למה M1? כי הריבוי הגיאומטרי של V למדה 1 הוא M1. עכשיו נעבור לערך העצמי השני. M2 הוא הריבוי הגיאומטרי של למדה 2. לכן בבסיס של V למדה 2 יש לי M2 וקטורים עצמיים. בואו נסמן אותם. האינדקס הראשון זה עבור הלמדה, אנחנו בלמדה 2, לכן האינדקס הראשון הוא 2, אלה וקטורים עצמיים של עבור למדה 2. כמה יש לי? 1, 2 עד M2. בסיס ל-V למדה 2. מקווה שהבנתם כבר מה לקחנו פה ואת האינדקסים. אז בואו נעבור ישר לאחרון, ממשיכים ככה עד האחרון. MK זה הריבוי הגיאומטרי של למדה K, ואנחנו לוקחים בסיס ל-V למדה K. הנה בסיס. שימו לב, שוב, שיהיה לנו קל להבין ולעקוב, סימנתי בצבעים. השחורים של למדה 1, האדומים ללמדה 2, וכן הלאה וכן הלאה, הכחולים עבור למדה K. עכשיו, מה אנחנו רוצים לעשות? אנחנו רוצים להוכיח שהייחוד הוא קבוצה בתל. קבוצה בתל כי זה בסיס, קבוצה בתל כי זה בסיס, קבוצה בתל כי זה בסיס. עכשיו אנחנו מאחדים את הכל לקבוצה אחת. באופן כללי לא מובטח לנו שהייחוד הזה הוא קבוצה בתל. ראינו, ייחוד בתל הוא לא בתל. אבל רגע, זה לא סתם ייחוד בתל. זה ייחוד של בסיסים למרחבים עצמיים.
במקרה הזה, המשפט שאנחנו מוכיחים אומר שהקבוצה בלתי תלויה. לכן, האיחוד הזה, הפעם של הקבוצות הבטל, כן יצא בטל. כי זה לא סתם איחוד של בטל, זה איחוד של בסיסים למרחבים עצמיים. שם מובטח שהאיחוד הוא בטל. כמובן שאנחנו צריכים להוכיח שזה בטל, כי אנחנו לא הוכחנו עבור קבוצה כזו. הוכחנו אם הייתי לוקחת רק אחד, אם היה לי רק את הראשון, והיה לי פה רק את הראשון של האדומים, והיה לי רק את הראשון של האחרון, אז הקבוצה בטל. את זה עוד לא הוכחנו. עכשיו אנחנו מוכיחים את זה בשלב ב'. אז מה אנחנו עושים? כמובן לוקחים סקלרים, עכשיו אני צריכה קצת לקצר את הכתיבה, כי יש פה המון וקטורים, אלפא i, j עם הסקלרים, i ו-j תואמים לאינדקסים שפה, 1, 1, למשל 2, 2, k, 1 וכן הלאה. האינדקסים של האלפות, כהרגלנו, תואמים את האינדקסים של הוקטורים. אז יש לנו סקלרים אלפא i, j, ונבנה שוויון. סקלר כפול הראשון ועוד סקלר כפול השני, וממשיכים עד סקלר כפול האחרון שווה ל-0, ונראה שכל הסקלרים הם 0, כלומר נוכיח שאלפא i, j שווה ל-0. שוב הקבוצה שלנו, ובואו נכתוב את השוויון. האלפא i, j כמובן בשדה, והנה, יש לי אלפא 1, 1, v1 ועוד אלפא 1, m1, v1, m1, אלה. ועוד, אנחנו ממשיכים עם האדומים. ועוד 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 עד הקבוצה האחרונה, וכל זה שווה ל-0. זה הצירוף הליניארי שנתון שהוא שווה ל-0. עכשיו נרצה להוכיח שכל הסקלרים הם 0. עכשיו תסתכלו. מה כתוב כאן? כאן כתוב אלפא 1, 1, v1, 1, ועוד אלפא 1, m1, v1, m1. זוכרים? השחורים האלה הם וקטורים עצמיים של למדה 1. מאחר וזה מרחב וקטורי, כל צירוף ליניארי גם הוא וקטור עצמי. לכן כאן בעצם כתוב איזשהו וקטור עצמי של למדה 1. ולכן זה נמצא ב-v למדה 1. הוא שייך ל-v למדה 1. בואו נקרא לו בקיצור u1. רגע, באותו אופן, ועוד, יש לי פה ועוד. מה יש לי כאן? כאן יש לי צירוף ליניארי של עברי בסיס של v למדה 2. זה מרחב וקטורי, ולכן הצירוף הליניארי הוא וקטור חדש ב-v למדה 2. כלומר, כל מה שכתוב פה שייך ל-v למדה 2, ולכן זה וקטור עצמי של למדה 2. בואו נקרא לו, נכון, u2. עכשיו, ועוד ועוד, ממשיכים עם הוועודים, והגענו לאחרון. מה זה האחרון? כבר הבנו את הפואנטה. זה וקטור עצמי של למדה k, הוא שייך ל-v למדה k, ולכן נסמן אותו נכון, uk. בואו נכתוב את זה בצורה יפה, ולא לשכוח שבסוף זה שווה 0. בואו נכתוב את זה עכשיו בשורה מסודרת. קיבלנו. כל uj נמצא ב-v למדה j, u1 ב-v למדה 1, uk ב-v למדה k, ויש לנו פה סכום ששווה ל-0. הנה הסכום ששווה ל-0. רגע, יש לי פה צירוף ליניארי של k וקטורים עצמיים, שכל אחד שייך לערך עצמי אחר. u1 שייך לערך העצמי למדה 1, u2 שייך לערך העצמי 2, וכן הלאה. uk שייך לערך העצמי למדה k. אם כך הדבר, מה אנחנו יודעים על u1 עד uk? u1 עד uk, לפי שלב א', חייבים להיות בלתי תלויים ליניארית, כי יש לי כאן וקטור עצמי אחד לכל ערך עצמי. ללמדה 1 יש לי וקטור אחד, קוראים לו u1. ללמדה 2 יש לי וקטור אחד, קוראים לו u2, וכן הלאה. לכן הקבוצה הזו u1, u2 עד uk היא בלתי תלויה ליניארית. אז איך אני מקבלת שהסכום שלהם, כשיש לי פה מקדמים שונים מ-0, נותן לי פה 0? המקדמים חייבים להיות 0 כשיש לי צירוף ליניארי ששווה ל-0 של קבוצה בטל. מאחר והמקדמים הם 1 ולא 0, יש רק אופציה אחת שהדבר הזה הוא אפשרי. רק כאשר כל ה-u'ים הם 0. כאן בסוף קיבלתי 0,
כאן בסוף קיבלתי 0, גם כאן בסוף קיבלתי 0, ולכן בסוף יצא 0. לכן אין ברירה. המחוברים האלה, המחובר הראשון הזה, אלפא 1 עד אלפא 1 הם מה שיוצא פה, והמחובר השני הזה, והמחובר האחרון הזה, חייבים להיות אפסים. טוב, בואו נכתוב את זה. U1 שווה ל-0, והנה U1. U2 ששווה לדבר הזה, חייב להיות 0. וכן הלאה. UK ששווה לדבר הזה, חייב להיות 0. עכשיו, שימו לב מה יש לי כאן. יש לנו כאן K צירופים לינאריים של איברי בסיס שהם בטל. מה כתוב כאן? מי זה ה-0 הזה? צירוף לינארי של הבסיס שבחרנו עבור ויר למדה 1. מה זה? צירוף לינארי של הבסיס שבחרנו עבור ויר למדה 2. וגם זה. לאחר ואלה בטל, המקדמים פה 0. אלה בטל, המקדמים פה 0. אלה בטל, המקדמים פה 0. במילים אחרות, מה קיבלנו? שכל האלפא IJ למיניהם, כולן שוות ל-0. ולכן סיימנו להוכיח כל המקדמים 0. הקבוצה שייחוד בסיסים של מרחבים עצמיים היא קבוצה בלתי תלויה לינארית. וואו, זה היה ארוך, אבל לפחות סיימנו להוכיח. לפני שנמשיך, בואו נראה דוגמה קטנה. ניקח אופרטור לינארי T מ-R3 ל-R3, T של ABC שווה ל5A, 5A, 5C. וראינו כבר, השתמשנו באותה דוגמה שיעור קודם, מזכירה לכם שאני חוזרת על אותן דוגמאות, מהסיבה הפשוטה שעוד לא למדנו לחשב, אנחנו עדיין רק מנחשים. אז ראינו ש-T של 1, 1, 0 שווה ל5 פעמים 1, 1, 0, ראינו ש-T של 0, 0, 1 שווה ל5 פעמים 0, 0, 1, ולכן מצאנו שני וקטורים עצמיים, בלתי תלויים לינארית, עבור הערך העצמי 5. מה אנחנו יודעים מזה? זוכרים? הסקנו מזה. שהריבוי הגיאומטרי של 5 הוא לפחות 2. למה לפחות 2? אנחנו עוד לא יודעים לחשב וקטורים עצמיים. עשינו ניחושים. אני הצלחתי לנחש כאן 2. 1, 1, 0, 0, 0, 1. אולי יש עוד כמה שקשה לי לנחש אותם. אז אני לא יכולה להתחייב שהריבוי הגיאומטרי הוא בדיוק 2. אבל 2 בטל כבר מצאתי. לכן הריבוי הגיאומטרי הוא לפחות 2. עכשיו, אני מזכירה לכם. אם מסתכלים פה, לא קשה להשתכנע שמימד התמונה הוא 2. ואנחנו ב-R3, ולכן T לא על, T לא על, T לא חד-חד ערכי, T לא הפיך. אם T לא הפיך, למדה 2 שווה 0, גם הוא ערך עצמי של T. רק מה? עבור ערך עצמי 0, אני יודעת מהו המרחב העצמי. המרחב העצמי הוא הגרעין, ולכן הריבוי הגיאומטרי יהיה מימד הגרעין. ואת מימד הגרעין אנחנו יודעים, אם אנחנו יוצאים מ-R3, ומימד התמונה 2, מימד הגרעין חייב להיות 1. מצאתי ריבוי גיאומטרי 1 עבור ערך עצמי 0. עבור ערך עצמי 5, מצאנו ריבוי גיאומטרי גדול או שווה 2. עכשיו אני שואלת את השאלה, האם ייתכן שהריבוי הגיאומטרי של 5 הוא גדול מ-2? בואו נניח שכן. מה זה אומר? שהוא 3 או יותר? נניח שהוא 3. זה אומר של-5 יש 3 וקטורים עצמיים בלתי תלויים. ל-0 יש וקטור עצמי 1 בלתי תלוי. כמה בלתי תלויים יש אם אני מאחדת אותם? יהיו לי 4 וקטורים בלתי תלויים ב-R3, מרחב ממימד 3. טוב, זה לא יכול לקרות. ולכן אין ברירה. חייב להיות ריבוי גיאומטרי 2. טוב, עכשיו אני שואלת את עצמי, אולי ייתכן של-T יש ערכים עצמיים נוספים, הרי אנחנו עדיין לא יודעים למצוא ערכים עצמיים. מצאנו את 5 על ידי ניחוש, מצאנו את 0 עם שיקולים נוספים, אולי גם 7 ערך עצמי, ואני פשוט לא יודעת לנחש את הוקטור העצמי שלו. בואו נניח שכן. נניח שהיה עוד ערך עצמי. לערך עצמי חייב להיות לפחות וקטור עצמי 1. זוכרים? ריבוי גיאומטרי תמיד גדול או שווה 1. אז מה יהיה לנו?
עבור 5 יהיה לנו לפחות 2, עבור 0 יש לנו בדיוק 1, אנחנו כבר ב3, אם היה לי עוד ערך עצמי, היה לי עוד וקטור עצמי שהוא לא תלוי בשלושה הקודמים לו. כלומר, היו לי 4 בלתי תלויים. שוב פעם 4 בלתי תלויים ב-R3, שוב פעם, הדבר הזה הוא לא אפשרי, ולכן אין מצב שיש יותר ערכים עצמיים ממה שכבר מצאנו, מ-5 ומ-0. שימו לב אם כך, הצלחנו להגיע למסקנה, מבלי לדעת באמת לחשב ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים, שאלה כל הערכים העצמיים של T, ויש לנו כבר בסיסים למרחבים העצמיים. 1, 1, 0, 0, 0, 1, בסיס למרחב העצמי של 5, כי הוא מריבוי גיאומטרי 2. בסיס של 0 מצאנו בשיעור קודם, אבל יש שם רק וקטור 1, אבל הצלחנו למצוא 3 בלתי תלויים ליניארית. אז יש לנו בסיס של וקטורים עצמיים. אז אם יש לי בסיס של וקטורים עצמיים, של R3, בסיס של R3 שמורכב מוקטורים עצמיים, אז נכון, T לחסין. וואו, הצלחנו להגיע למסקנות עוד לפני שאנחנו יודעים באמת לחשב. אבל זה קרה כי הצלחנו לנחש ערכים עצמיים ווקטורים עצמיים. בואו נראה עוד דוגמה. יש לי T מ-R3 ל-R3, אופרטור ליניארי, עם שני ערכים עצמיים שונים, למדה 1 ולמדה 2. כך ש... שואלים אותי, האם קיים אופרטור כזה? הוא לא נתון. האם קיים אופרטור T מ-R3 ל-R3, עם שני ערכים עצמיים שונים, למדה 1 ולמדה 2, כך ש... בסיס למרחב העצמי של למדה 1 יהיה 1, 0, 0, 0, 1, 0, זה יהיה הבסיס, הוא יהיה מריבוי גיאומטרי 2. ובסיס למרחב העצמי של למדה 2 יהיה 1, 2, 3, 0, 0, 1. זה יהיה בסיס למרחב העצמי של למדה 2, שהוא יהיה מריבוי גיאומטרי 2 גם. מה אתם חושבים? אם דבר כזה היה קיים, איחוד הבסיסים היה צריך לתת לי קבוצה בתל. אבל איחוד הבסיסים ייתן לי 4 וקטורים ב-R3, 4 וקטורים ב-R3 תלויים ליניארית, וזה סותר לנו את המשפט, ולכן לא קיים אופרטור ליניארי כזה, שבו יש לי שני ערכים עצמיים שונים, זה בסיס למרחב העצמי של הראשון, וזה בסיס למרחב העצמי של השני. דבר כזה לא ניתן למצוא ליניארי. זהו חברים, סיימנו להפעם, ניפגש בשיעור הבא. תודה רבה לכם.